שלום. ברוכים הבאים לסרטון ההדגמה איך להשתמש באבקת הקסם של דוקטור באבל. זוהי גברת שפריץ. אז מה צריך בשביל להכין סבון? מקל לערבוב, גיגית, 3 ליטר מים, כוס וחצי פרי, וכמובן את אבקת הקסם של דוקטור באבל. מכינים גיגית עם 3 ליטר מים. פותחים את העטיפה בעדינות. בפנים תמצאו שקיק ניילון עם אבקה לבנה. פותחים את השקיק בזהירות ומפזרים את האבקה תוך כדי בחישה, לאט לאט, כדי שלא ייווצרו גושים. נוסיף כוס וחצי של נוזל ניקוי פרי צהוב. מערבבים היטב ללא קצף, וזה מוכן. רוצים לרכוש עוד מוצרים וללמוד תרגילים מגניבים עם בועות? כנסו לבאבלינג.co.il או דוקטור באבל בפייסבוק.